אני רוצה להזמין עכשיו את פרופסור אריה לוין. פרופסור אריה לוין לימד שנים רבות בחוג לשפה וספרות ערבית באוניברסיטה העברית בירושלים. תחומי מחקרו הם המדקדקים הערביים העתיקים, עם דגש על הכיתאב של סיבוויהי. הוא עסק גם בתולדות הלשון הערבית ובתולדות הלהגים המודרניים, עליהם הוא ידבר גם עכשיו. פרופסור אריה לוין הוא גם חתן פרס ישראל לבלשנות כללית לשנת 2010 על מחקריו אלה בתולדות הלשון הערבית. והיום ההרצאה שלו תעסוק בתופעות מצריות בלהג הערבי של יפו. בבקשה. ערב טוב. אני רוצה לברך את יוחנן לרגל הגיעו לגבורות, שזה בעצם יקרה בעוד כמה חודשים, אבל כן. ואני לא חושב שאני צריך לדבר על יוחנן, כי גם יוחנן וגם כל אחד יודע מה גודל הידידות רבת השנים בינינו, הידידות, החברות, וכל אחד יודע גם עד כמה אני מעריך את תרומתו של יוחנן בתחומי המחקר וההוראה במקצוע שלנו, כן, וכל מה שהוא תרם, כן, במחקר ובהוראה לחוגים רבים במכון ללימודי אסיה ואפריקה. אני פשוט לא יכולתי ללמוד אצל יוחנן, כי התחלתי ללמוד שנה אחת אחריו. כן. וזהו. אני קצת נרגש, אבל עכשיו, כפי שמיכל אמרה, אני אדבר על תופעות מצריות בלהג הערבי של יפו. עכשיו, עבודת ההוראה המשותפת שלי עם שמעון חורש במסגרת החוג לערבית באוניברסיטה העברית אפשרה לי להכיר מקרוב את הלהג הערבי של יפו. שמעון נולד ביפו בראשית שנות ה-30 של המאה שעברה למשפחה יהודית מוגרבית ותיקה, והערבית היפואית הייתה שפת אמו. הוא סיפר לי שאפילו סבו לא זכר מאיכן הגיעה משפחתו ליפו, וסבו ידע רק שמוצא המשפחה הוא מהמגרב. שמעון נהג לתרגל את משתתפי השיעור המשותף שלנו, ערבית ארץ ישראלית. כאשר האזנתי לתרגוליו, הבחנתי שהערבית היפואית המושלמת שלו כוללת מספר לא מבוטל של תופעות לשוניות מצריות. עובדה זו הבהירה לי שבשלב שדרך אגב שמעון לא היה מודע לזה. כן. עובדה זו הבהירה לי שבשלב מסוים של ההיסטוריה של יפו חלה ההשפעה של להגים מצריים על הדיאלקט של יפו. כדי לעמוד על ממדי התופעה, החלטתי כעבור שנים רבות להתחיל בעבודת איסוף של התופעות המצריות שחדרו ללהג של יפו. לצורך זה נפגשתי עם אינפורמנטים מוסלמים ונוצרים אשר סיפקו לי נתונים חשובים ואשר אוששו את מסקנותיי שהיו מבוססות על דרך הדיבור של שמעון חורש. וכאן אני רוצה להודות לחברי פרופסור נאסר בסל שדאג למצוא לי אינפורמנטים ולקשר אותי איתם. ובלעדיו לא הייתי מסוגל לבצע את המחקר הזה על ההשפעות, זאת אומרת, לולא היה מוצא לי את האינפורמנטים, לא הייתי מסוגל לבצע את המחקר הזה על התופעות המצריות בלהג של יפו. מאחר שהייתי מעוניין מאוד למצוא הסבר היסטורי לעובדה שבערבית של יפו קיימים רכיבים מצריים רבים, התחלתי להתעניין בהיסטוריה של יפו. ואכן, ההיסטוריה של יפו, החל מהשליש הראשון של המאה ה-19, זורה אור על קיומן של התופעות המצריות בלהג היפואי. כואב לי לציין כאן ששמעון חורש, זיכרונו לברכה, נספה לפני מספר שנים בתאונת דרכים.
כך עבד לנו אחד המומחים הגדולים ביותר לערבית המדוברת בארץ, ואדם אשר היה בקיא מאין כמוהו בחיי החברה הערבית ומנהגיה. יהי זכרו ברוך. מימי, נדמה לי שאת למדת איתו בגימנסיה הרצליה. מה? זה נכון. כן. זה אחרי שקודם הוא למד אצל הפרר ביפו. עכשיו, יש פה מספר הערות היסטוריות לתולדות יפו. בתקופת מסע הצלב, האסטרטגיה של הממלוקים במאבקם נגד פלישת הצלבנים לארץ ישראל הייתה מבוססת על הרס שיטתי של יישובי רצועת החוף של הארץ, במגמה למנוע כל אפשרות לנחיתת כוחות צלבניים בחופי ארץ ישראל. במסגרת האסטרטגיה הזאת נהרסה יפו לחלוטין במאה ה-14. כתוצאה מכך הפכה יפו ליישוב קטן שמנע במאה ה-18 וברבע הראשון של המאה ה-19 אוכלוסייה שלא עלתה בהרבה על 5,000 תושבים. מי שלימד אותנו על האסטרטגיה הזאת של הממלוקים היה מורנו ורבנו דוד איילון זיכרונו לברכה, שבשיעוריו על הממלוקים דיבר על הנקודה הזאת. ב-1831 צבאו של אברהים באשה, בנו של מוחמד עלי, שליט מצרים, אשר מנה כ-30,000 חיילים, כבש ללא קרב את יפו ואת סביבותיה, ואחר כך השתלט על כל ארץ ישראל וסוריה, ואף הגיע לקיטאיה הנמצאת בטורקיה בקרבת הבוספורוס. הכיבוש המצרי של הארץ נמשך 9 שנים עד 1840. בשנה זו הפעילו המעצמות הגדולות של אירופה לחץ מדיני כבד על אברהים באשה ומוחמד עלי, וצבאם נאלץ לוותר על כל כיבושה ולסגת למצרים. בתקופת הכיבוש המצרי של יפו וסביבותיה שכנו החיילים המצרים במחנות צבאיים שנקראו בערבית סכנת, ויחיד במצרית סכנה. עם פינוי הכוחות המצריים מיפו, חלק מהחיילים ערקו מהצבא המצרי והמשיכו להתגורר ביפו וסביבותיה, ואפשר להניח שחלק מהם המשיך להתגורר לאחר הפינוי בסכנת של הצבא המצרי או בסביבה הקרובה של הסכנת. כתוצאה מכך, נוסף ליפו מספר נכבד של תושבים מצריים. מספרם של התושבים ממוצא מצרי ביפו הלך וגדל במשך השנים, כתוצאה מההגירה המצרית הגדולה לארץ ישראל, אשר נמשכה למעלה ממאה שנה לאחר נסיגתו של אברהים באשה מיפו, ואשר נפסקה רק בשנת 1948 עם סיום המנדט הבריטי והקמת מדינת ישראל. נראה שחדירת התופעות המצריות לערבית של יפו החלה בעיקרה בתקופת הכיבוש הצבאי של אברהים באשה, אך יש להניח שגם להגירה המצרית ליפו בשנים שלאחר הכיבוש המצרי הייתה תרומה מסוימת בתחום זה. עכשיו, אני מצאתי לא מעט תופעות מצריות בערבית של יפו, אבל פה, מבחינת קוצר הזמן, אני אזכיר רק 4 תופעות. כן, והתופעה הראשונה שאני אדבר עליה זה על בסיס הנטייה של כינויי המוסר של צורות הנקבה של הבינוני הפועל. עכשיו אני אבקש שתסתכלו בבקשה בדפים שחילקו לכם ותסתכלו בסעיף הראשון א', נטיית צורות הנקבה של הבינוני הפועל פלוס כינויי המוסר החבורים. וזה מתחלק לשני חלקים, יפו וקהיר בצד ימין, ירושלים בצד שמאל. עכשיו, כן, אני חושב שרובכם יודעים ששייף בערבית הירושלמית למשל פירושו רואה. שייפה זו צורת הנקבה. כן, אז ביפו וירושלים, כן, שייפה היא צורת הנקבה. בקהיר הצורה היא שייפה. עכשיו, בסיס כאשר מצרפים לבסיס הנטייה
של צורת הנקבה של הבינוני הפועל, כאשר מצרפים את כינויי הגוף, אז ביפו וקהיר הבסיס הוא שיפה, כמו שאתם רואים פה מצד ימין. שיפה, ואז אם אני אומר שיפה אני, היא רואה אותי. שיפק, היא רואה אותך. שיפקי, היא רואה אותך. שיפה, היא רואה אותו. שיפה, היא רואה אותה. כן, הייתי יכול להמשיך את כל הנטייה, אבל אני חושב שזה מספיק כדי להדגים את התופעה. עכשיו, לעומת זאת, בירושלים מצרפים את הכינויי המוסה לצורה שאיפת, כן, תסתכלו בצד שמאל, בסיס הנטייה שאיפת. ואז שאיפתני, היא רואה אותי, בניגוד לשייפני, היא רואה אותי ביפו וקהיר. שאיפתק, היא רואה אותך בירושלים, לעומת שייפק ביפו וקהיר. אותו דבר, שאיפתק, היא רואה אותך בירושלים, לעומת שייפקי ביפו וקהיר. כן, וזה לכאורה נראה דבר מוזר מאוד, כי הדיאלקט של יפו דומה מאוד לדיאלקט של ירושלים. אתם יודעים שהמרחק בין יפו לירושלים הוא הרבה יותר קטן מאשר בין יפו לקהיר. ברור שהצורות, כן, שהצורות האלה שנופייניות היום ליפו, הן נוצרו בתקופת הכיבוש של אברהים באשה. ודרך אגב, יצא לי להיפגש עם איזה ערבי מלוד לפני כמה חודשים, ובסך הכל יכולתי לדבר איתו 5 דקות. אז שאלתי אותו, איך אתה אומר, היא רואה אותי? זה אומר לי, שייפה אני. כן, ופה זה נותן לכם אינדיקציה, כן, שכנראה הייתה השפעה מצרית גם בלוד, ואני מניח שגם ברמלה, כמובן שבעזה, אבל אין לי נתונים לא על לוד, לא על רמלה ולא על עזה, אם כי בקרוב אני חושב שיצא ספרו של חברי ורנר ארנולד, שעוסק ב בשלושת הדיאלקטים האלה, גם יפו, גם לוד וגם רמלה. עכשיו התופעה הבאה שבה אנחנו מוצאים, או יותר נכון מצאנו ביפו, צורה שהיא דומה לצורה שקיימת בקהיר, תסתכלו על בית, בו, כן? עכשיו, בא בעבר זה אג'ה ביפו, כן, כמו בירושלים. אבל הציווי ביפו זה תעל או תעלה. כן, תעל או תעלה. עכשיו, הצורה תעלה היא הצורה שקיימת עד היום בקהיר. לעומת זאת, בירושלים קיימת הצורה תעל. עכשיו, כיום לא יצא לי לשמוע ביפו ערבים שאומרים תעלה, אבל זה ברור לי שכן, במאה ה-20 היו די הרבה אנשים שהשתמשו בצורה תעלה, אני פשוט יודע את זה משמעון חורש. עכשיו תסתכלו בגימל, יפו וקהיר במאה ה-19, הצורות חמסין וחמסין. כן, בירושלים כתבתי לא בשימוש. עכשיו, זאת הייתה ממש אקסיומה בקרב החוקרים של הדיאלקטים הערבים בארץ, כן, הייתה בעצם קיימת הסכמה כללית שהמילה חמסין לא קיימת באף דיאלקט בארץ. כן, ואז העלו כל מיני השערות שאת הצורה חמסין הביאו ממצרים. כן, חיים בלנק אפילו כתב על כך באחד מאמריו בסדרה לשון בני אדם, הוא כותב על
כן, אני מצטט את דבריו. נוסע יהודי מגרמניה שביקר בארץ ב-1838, בהיותה כבושה בידי הצבא המצרי, מתעונן על אי הנוחות שנגרמה לו על ידי החמסין, כלומר החמסיני. זה בעצם חמסין יכול להיות גם יחיד. כן, אז אם תסתכלו במילון של הווה, במהדורה, כן, בעצם כל המהדורות של הווה, יש לכם חמסין וחמסין, והוא אומר שזאת, שאלן מילים מצריות. עכשיו, כשאני התחלתי לבדוק עם האינפורמנטים לגבי החמסין והחמסין, אז הסתבר לי שחלק מהם זוכרים שהשתמשו פעם בחמסין, והיה אפילו אחד שאמר לי שהוא עד היום משתמש בצורה חמסין. וכן, זה מוכיח שבעצם המילה חמסין באמת הגיעה ליפו ממצרים, אבל היא עברה מיפו לעברית. כן, ובתקופה ההיא, דרך אגב, עוד הרי תל אביב נוסדה ב-1909, אבל עד אז היו שכונות יהודיות ביפו, כמו נווה שלום ונווה צדק, והיו הרבה יהודים שגרו למשל במנשיה, כן, כמו שמעון חורש, המשפחה של שמעון חורש גרה במנשיה. וזאת לא הייתה בעיה, וחלק מהיהודים האלה, אני זוכר גם חברים של אבי שהיו ילידי יפו, שדיברו ערבית בצורה מושלמת. כן, אז אני חושב שזה לא הייתה בכלל בעיה שמילה כמו חמסין תעבור דרך יהודי יפו למקומות אחרים בארץ. כן, מכל מקום זה ברור, כן, שיפו היא המוצא של המילה חמסין בארץ ישראל. כן. עכשיו אני מגיע לנקודה חשובה מאוד שיש לה לא רק חשיבות לשונית, אלא יש לה חשיבות לגבי תולדות יפו. כן, ופה אני מתכוון למילים סקנה, כן, ואני אומר את זה בצורה המצרית. סקנה, שזה מחנה צבאי, קסרקטין, ברבים, סכנת. כן. עכשיו, המילים האלה עברו ליפו ולא התאזרחו כל כך ביפו. הגוון שסקנה, ביטאו ביפו סקנה, וברבים סכנת, זה אותו דבר. מקורן של הצורות סקנה וסכנת בערבית של יפו הן הצורות המצריות סקנה וסכנת. סקנה מציינת בלהגי מצרים מחנה צבאי, קסרקטין וריבוי סכנת. צורות אלו אינן קיימות בלהגי ארץ ישראל, וגם בלהג של יפו הן קיימות רק בצירופי סמיכות המציינים שמות מקומות ביפו, כגון סקנת דרוויש, זה צירוף סמיכות שמציין שם של איזושהי שכונה ביפו, כן, בסביבות מקווה ישראל. צירוף הסמיכות סקנת אבוקביר, כן, ביפו אמרו אבוקביר, לא אבוקביר, כן, אלא אבוקביר, וזה דרך אגב, אבוקביר זה על שם עיר במצרים. אותו דבר מנשיה. כן? אני שמעתי כל מיני הסברים משונים של יהודים ירושלמים, איך התפתחה המילה מנשיה, וזה כמובן לא היה נכון, אלא פשוט יש עיר במצרים שנקראת מנשיה. כן? אז כן. אז ככה, כן, יש באבו גביר יש איזו שורה של בתים קטנים, כן, והאזור שלהם נקרא סקנת אבו גביר. אני התכוננתי לבקר שם, אבל לדאבוני אני חליתי בחודש האחרון ולא הספקתי לעשות את זה, אז אני מקווה שבעזרתו של נאסר ובעזרת עוד ידיד משותף שלנו ביפו, אנחנו
נוכל לנסוע ולראות את את סקנט אבו כביר, כן, שהיא נוסדה גם כן על ידי תושבים מצרים. עכשיו בעבר הצירוף סקנט אבו כביר ציין את המחנה הצבאי המצרי שהיה קיים בשכונת אבו כביר. המשמעות המילולית המקורית של סקנה וסכנת ביפו נשכחה כבר לפני שנים רבות, וכיום רוב התושבים אינם מכירים את משמעותם. שאלתי אינפורמנט אחד, מה זה סקנה? אומר לי, אני לא יודע, זה כמו סקנה דרוויש. אומר, אולי זה כמו בעברית, שכונה. כן, על המקום הוא. כן, אבל התגובה הראשונה שלו הייתה, אני לא יודע. כן. כן, אז חלק מהתושבים סבורים שסקנה וסכנת פירושן שכונה ושכונות. דוברים אלו חושבים בטעות שמילים אלו נגזרות מהשורש הערבי סין כף נון, אשר ממנו נגזר הפועל סקן גר בערבית של יפו, אבל אני בטוח שיש פה השפעה גדולה של העברית, כשהם אומרים שזה שכונה או שכונות. טעות זו משותפת גם לכל העוסקים בכתיבת תולדות יפו המודרנית, בין אם שפת אימם היא ערבית או עברית או אחת משפות אירופה. יש להדגיש שצורות אלו שיובאו ליפו בתקופת הכיבוש המצרי של אברהים פאשה, לא היו קיימות מעולם במצרים במשמעות של שכונה ושכונות. לעומת זאת, חקר הלשון הערבית העתיקה, הלשון הערבית הספרותית המודרנית והלהגים הערביים המודרניים מעלה בבירור שהמינים ענל גזרות מהשורש העתיק תא כף נון, ולא מהשורש סין כף נון. ואני תכף אמנה מספר נקודות שמוכיחות את זה, אבל אתם יכולים לראות בדפים, כן, בעמוד השני, כן, כן, שם אתם רואים שהצורה הערבית העתיקה והמקורית של סקנה הייתה סוקנה, בסה, כן? ברבים סקנת. זאת אומרת שהשורש ההיסטורי של המילה סקנת, שאנשים חושבים היום שזה שכונות, היה סה כף נון ולא סין כף נון, כפי שהרבה אנשים חושבים. עכשיו, עוד כדאי לדעת שבמילים שגורות בלעג מדורי דורות, המעתק של הסה העתיקה הוא תף, כמו בדוגמאות תלאטה, שבאה מסלאטה, או כן, זה שלוש או שלושה, תני, שני, ומטל, פתגם. לעומת זאת, במילים שנקלטו בלעג במשך 200 השנים האחרונות, מעתק הסה הוא סמח, כמו בדוגמאות מסלן, למשל, סקאפה, תרבות, וסאורה, הפכה. במילים סקנה וסכנת, התא שהייתה קיימת בראש המילה, הפכה לסמח, וכך נוצרו צורות אלו. עכשיו תסתכלו בבקשה בשני העמודים הבאים, שיש בהם צילומים ששלח לי חברי גבי רוזנבאום מקהיר. כי כשאני נתקלתי במילה סכנת ביפו, אני מיד שאלתי את גבי אם הוא מכיר במצרים מקומות שקיימים בהם מחנות צבאיים שנקראים סכנת. ואז הוא שלח לי את זה צילום של שניים שלושה עמודים מתוך חיבור שנקרא מבסועת מדינת אל קהירה פי אלף סנה. כן, עכשיו, זאת אומרת, אנציקלופדיה, אבל זה לא אנציקלופדיה במובן שאנחנו מבינים. כן, זה לאוסף של כל מיני ידיעות. כן, ושמה המחבר בערך, נאמר, בסוקנה, הוא מדבר על סכנת אל-ג'ייש אל-קדימה. כן, המחנות הצבאיים, אני לא רוצה להגיד העתיקים, אז אני אגיד הישנים, כן, של הצבא.
ושם הוא אומר לנו ש כן שבמקומות שונים במצרים בתקופות שונות הקימו סכנת כן והסכנת האלה כן חלק מהן הוקמו בשכונת אל-מעדי שקיימת עד היום כן היא שכונה אני חושב די יוקרתית בקהיר וזה היה בדיוק בתקופה שהקימו את הסכנת ביפו כן בתקופת השלטון של אברהים באשה ביפו עכשיו אם תסתכלו על התמונה שיש בעמוד 3 מה כתוב שם בערבית סכנת אל-מעדי ובתעתיק סכנת אל-מעדי וככה הם מבטאים את זה כן התושבים מבטאים את זה סכנת אל-מעדי זו תמונה של תחנת הרכבת ב אל-מעדי כן ב סכנת אל-מעדי מה המטרו כן עכשיו תסתכלו בעמוד הבא תראו מדרסת סכנת אל-מעדי אל-אבטדאיה אל-אבטדאיה נקטע קצת אבל יכולים לשחזר את זה מדרסת סכנת אל-מעדי אל-אבטדאיה בית הספר של סכנת אל-מעדי כן בית הספר היסודי של סכנת אל-מעדי כן אז עד היום המילה סכנת קיימת, לא כל התושבים יודעים שסכנת אלה מחנות צבאיים, אבל יש לנו את התיעוד של מבסועת מדינת אל-קהירה, ואלף סנה, שאומר לנו בפירוש שבנו שם מחנות צבאיים, והוא מונה כל מיני מקומות אחרים במצרים שבנו בתקופות אחרות מחנות צבאיים. ככה שזה ברור לגמרי, כן, שסכנת זה לא שכונות וסכנה זה לא שכונה, כן, אלא סכנה זה מחנה צבאי וסכנת מחנות צבאי. עכשיו אני רוצה להביא מספר הוכחות לדבר הזה. אחד, הצורה סוכנה במשמעות של מרכז אל-אג'נאד, מקומות החנייה או השאייה של היחידות הצבאיות, מופיעה במילון החשוב לסנו לערב של איבן מנזור מהמאה ה-14, ואיבן מנזור מצטט את המילון כיתב אולעין של אל-חליל, שהוא נחשב למילון הערבי הראשון. האמת היא שאני חיפשתי את זה, בכיתב אולעין לא מצאתי את זה, אבל זה לא בעיה. כן, כיוון שידוע שכיתב אל-עין כפי שהגיע אלינו היום עבר כל מיני שינויים, אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה, כן, הכניסו בו דברים והוציאו דברים. איבן ג'יני, הבלשן הגדול במאה העשירית, אומר שיש שם דברים שאפילו אחרון תלמידיו של אל-חליל לא היה אומר אותם. כן, ויש לזה היסטוריה אפילו קצת פיקנטית, אבל אני לא כרגע לא יכול להיכנס לזה. כן, וגם המילון הידוע תאג'ל ערוס מהמאה ה-18 מזכיר את המילה סוכנה והוא מצטט את כיתב אל-עין ואת המילון אל-מוחכם של איבן סידה מהמאה ה-11. עכשיו הנקודה השנייה היא שהמילונים הערביים האנגליים המעולים של קהיר, ספירו, מהדורת 1923 ובדאווי היינץ 1986, מציינים שהמילים סכנה ברבים סכנת גזורות מהשורש ההיסטורי ת'כף נון. כן? המשמעות של סכנה לפי ספירו היא ברק, קסרקטין, והמשמעות של סכנת היא ברקס, קסרקטינים לפי בדאווי היינץ. שום מילון מצרי או מילון דיאלקטולוגי אחר אינו מציין שסכנה וברבים סכנת משמעותה שכונה. עכשיו את האנציקלופדיה של קהיר, מבסועת מדינת אל-קהיר, אני כבר הזכרתי. ופה אני מגיע לעוד נקודה חשובה.
כן, יש כמה מקורות משניים, כגון וילנאי ואנציקלופדיה מפה, אני רוצה להגיד לכם שלעבוד עם המקורות שעוסקים בתולדות יפו זה עינוי לא קטן, כיוון שאני רגיל למקורות יותר מדויקים. כן? אבל כן, זה מה שיש, ובכל זאת אפשר להוציא מזה משהו. כמה מקורות משניים, כגון וילנאי ואנציקלופדיה מפה, מציינים שכיכר השעון המפורסמת הקיימת במרכז יפו הייתה ידועה בעבר בשם סקנטי דולה. אני מתאר לעצמי שכולם מכירים את כיכר השעון. אני מכיר אותה מאז שהייתי ממש ילד קטן, כשהייתי נוסע מתל אביב לבת ים, להתרחץ בים, היינו עוברים דרך זה. כן. מקורות אלו אומרים בטעות שמשמעות השם סקנטי דולה היא שכונת הממשלה או שכונת הממשל. כל מי שמכיר את כיכר השעון ביפו יודע שאי אפשר לקרוא לאתר זה שכונה, מאחר שאין בו בנייני מגורים. השלטונות הטורקיים התחילו להקים את הכיכר, שידוע היום ככיכר השעון, בשנת 1890. בשלב הראשון נבנו הבניינים הידועים כיום בשמות הקישלה. עכשיו, קישלה גם כן בעברית זו טעות, אנשים חושבים שקישלה זה בצוהר, אבל קישלה זה מחנה צבאי. כן, זאת מילה טורקית שגזורה מהמילה קש, קש זה חורף. קישלה זה המקום שנמצאים בו בחורף. עכשיו, המחנות הקבע שהחיילים הטורקים נמצאו בהם בחורף, נקראו קישלה, כן? אז ובדיאלקטים הערבים זה הפך לקישלה. זה אותו דבר, יש הקישלה ביפו והקישלה בירושלים גם. עכשיו, מה שקרה שהטורקים הרחיבו את השימוש בקישלה, נוסף לזה שזה היה כן, כסרקטין או מחנה צבאי, אז חלק מזה באמת שימש לבית סוהר. כן? והמקום, למשל אצל בני דורי, אם תשאלו אותם מה הבניין הזה, הם אגיד לו, אם זה היה בית הסוהר של יפו. כן? היום, דרך אגב, הולכים להקים שם מלון. כן? מה? טוב, אז נחזור לעניין הזה. אז הבניינים, בשלב הראשון בנו את הבניינים, את הקישלה, המחנה הצבאי, הקסרקטין, ואת הסריה, בית הממשלה החדש. כן, ביפו היה הסריה הישנה והסריה החדשה. כן, והסריה החדשה ב-47 כמעט נהרסה לגמרי על ידי שניים מאנשי הלח"י. עכשיו, בתחילה הכיכר נודעה בשם סקנטי דולה ולא בשם כיכר השעון, משום שהשעון הנמצא בה כיום נבנה והותקן רק בשנת 1906. רק לאחר התקנת השעון הכיכר נודעה בשם איסע. עכשיו, קיימת חפיפה כמעט מלאה בין משמעות המילה המצרית סקנה ובין המילה הטורקית קישלה. שתי המילים מציינות מחנה צבאי, קסרקטין. אולם בעוד שקישלה מציינת מחנה צבאי שהוא מחנה קבע, סקנה יכולה לציין גם מחנה קבע צבאי וגם מחנה אוהלים צבאי. מבין כל המבנים הקיימים במתחם השעון, השם סקנטי דולה התייחס בהתחלה לבניין הקישלה, מאחר שבחצר הקישלה היה קיים קסרקטין של הצבא העות'מאני. מכאן ברור שהשם סקנטי דולה ניתן בתחילה לבניין הקישלה, ובשלב מאוחר יותר חל תהליך סמנטי של הרחבת המשמעות של השם סקנטי דולה, והוא ציין את כל המתחם שנקרא אחר כך כיכר השעון או איסע. ההגבלה בין השמות אל קישלה וסקנטי דולה מוכיחה שבמאה ה-19 המילה סקנה המציינת עד היום במצרים מחנה צבאי, ציינה גם ביפו מחנה צבאי ולא שכונה. עכשיו, יש להדגיש שצירוף סמיכות אשר המסמך שלו הוא הצורה סקנט, אינו מציין במקורו שם של שכונה.
ומציין את השם של הסקני, כלומר, את השם של מחנה צבאי מסוים. הנסמך מציין את המיקום הגיאוגרפי של הסקני, או את המוצא האתני של החיילים המאיישים את הסקני. לדוגמה, נתתי כבר את סקנת הבוגביר, כן, שקיימת בשכונת הבוגביר, והייתה גם סקנת אל-עביד, המחנה הצבאי של החיילים השחורים, היינו הסודנים, בצבאו של אברהים בשה. הטענה של מחברים מסוימים שהמילה סכנת מציינת לא רק שכונות עירוניות מצריות ביפו, אלא גם כפרים חקלאיים מצריים בסביבת יפו, נובעת מהעובדה שחלק מהמחנות, הסכנת של הצבא המצרי, הוקמו מחוץ לעיר בקרבת שדות מעובדים או פרדסים. כן? אז על סמך זה אתם יכולים לראות בכל מיני ספרים שכותבים שהמצרים הקימו כפרים חקלאיים. כן, היה להם כנראה נחל לא מוצנח, אבל... כן. עכשיו, יש הוכחה נוספת. שכונת אל-עג'מי ביפו לא הייתה קיימת בתקופת הכיבוש של אברהים בשה, והיא נוסדה רק בשליש האחרון של המאה ה-19, בקרבת קברו של שייח אברהים אל-עג'מי. למרות זאת, יש מחברים שמזכירים בספריהם או באינטרנט את השם סקנת אל-עג'מי או סקנת שייח אברהים אל-עג'מי. סקנת אל-עג'מי הוא למעשה מחנה האוהלים הצבאי של אברהים בשה, שהוקם ליד קברו של שייח אברהים אל-עג'מי. קיימת תמונה של המחנה הזה, אשר צוירה על ידי הצייר האנגלי ברטלט בשנת 1834. זה היה פשוט ציור של מחנה האוהלים, כן, של הסקנה של אברהים בשה. כן, למרות שהמקום נקרא על ידי מחברים מסוימים סקנת שייח אברהים אל-עג'מי, בתמונת הציור לא נראים בתים של שכונה בקרבת הקבר. עובדה זו מהווה הוכחה שהשם סקנת שייח אברהים אל-עג'מי פירושו המחנה הצבאי שהוקם ליד קברו של שייח אברהים אל-עג'מי ולא שכונת שייח אברהים אל-עג'מי. כאמור, שכונת אל-עג'מי הוקמה כמה עשרות שנים לאחר הציור של ברטלט. ונוסף לכך, יש להדגיש ששכונת אל-עג'מי לא נוסדה על ידי אנשים שמוצאה ממצרים, אלא על ידי מרונים, כן, בסוף המאה ה-19. כי בדרך כלל מה שטוענים, שסקנה וריבוי סכנת, אלה שכונות מצריות. כן. טוב, לסיכום, צורת הריבוי סכנת ביחיד סקנה מציינת מחנות צבאיים קסרקטיניים שנבנו ביפו וסביבותיה על ידי אברהים בשה בשנות ה-30 של המאה ה-19. סכנת אינה מציינת שכונות. במשך הדורות נשכחו המשמעות של הצורות סקנה וסכנת שהן במקורן מילים מצריות. בדיעבד ידוע שמילים אלו לא התאזרחו בלעג של יפו. המילה סקנה קיימת רק כנסמך בצירופי סמיכות המציינים אזורים מסוימים ביפו. חלק מהדוברים המתגוררים כיום ביפו סבורים, כן, זה אינפורמנטית אחת אמרה לי, שסקנה זה חי זריר ופעיר, כן? שכונה קטנה וענייה. אבל היא לא קושרת את זה בכלל עם המצרים. כן? והתושבים גם אינם יודעים שהתושבים שהתגוררו בסקנת, במחנות הצבאיים, היו תושבים ממוצא מצרי. עכשיו אני מסיים תכף במספר מסקנות שמבוססות לא רק על הנתונים שאני השמעתי פה בהרצאה הזאת, אלא גם מנתונים נוספים שאספתי. התופעות המצריות הקיימות בדיאלקט של יפו הן תופעות מורפולוגיות ולקסיקליות. יש להדגיש שהדיאלקט המקורי של יפו הוא דיאלקט ארץ ישראלי, למרות התופעות המצריות שחדרו אליו במאה ה-19. ואולי גם במשך המאה ה-20. דיאלקט זה שייך לקבוצת הלהגים העירוניים של ארץ ישראל, הרווחים בערים השוכנות לאורך חוף הים התיכון ובקרבתו. הנתונים הלשוניים שנאספו במסגרת מחקר זה מצביעים על כך שכיום קיימים לעתים הבדלים קלים בין שפת הדיבור של המוסלמים והנוצרים.
כמו כן, ניתן להבחין בכך שמספר מאפיינים מצריים שהיו קיימים בדיאלקט של יפו נעלמו בתקופות מאוחרות כתומרי שפת הדבור של לפחות חלק מהדוברים. נקודות אלו מצריכות מחקר נוסף. לחקר הדיאלקט של יפו קיימת חשיבות גם מבחינת חשיפה דרך חדירתן של מילים ערביות כגון חמסין ואולי גם סבבה לשפת הדיבור של העברית הישראלית. תודה.